ערב טוב לכולם. לפני שאני מתחיל את ההרצאה, לא יודע אם אתם מעודכנים בחדשות מלפני יומיים, אחד היהודים היותר חשובים בעולמנו הלך לעולמו בתאונת מסוק במקסיקו. אחד מהנדבנים החשובים של עולם התורה, במיוחד של היהדות הסורית והספרדית, והרב עובדיה יוסף והבנים שלו והישיבות וזקה, יחידה לזיהוי גופות, מגדולי התורמים שאומרים עליו שהוא תרם להרבה מוסדות, התרסק עם אשתו ביחד והבן הבכור שלו ואשתו, 4 נפשות ממשפחה הלכו. יש לו עוד כמה ילדים יותר קטנים בישיבות בארץ שנשארו יתומים, בלי אבא, בלי אמא, בלי אח בכור. החלק המעניין בסיפור, שחבר טוב שלי היה איתו כמה שעות לפני ההתרסקות בברוקלין. מה שקרה, הם באים במטוס הפרטי ממקסיקו לניו יורק, יש להם מטוס פרטי, הם הולכים לחתונה או אירוסין, לא יודע בדיוק מה היה שם בברוקלין, כמה שעות, טסו חזרה במטוס למקסיקו, ומהשדה תרופה במקסיקו יש להם מסוק פרטי שלוקח אותם הביתה. מה ההבדל בין לנסוע במכונית לבין לטוס במסוק? ההבדל הוא שבמסוק לוקח 10 דקות להגיע הביתה, ובמכונית לוקח שעה. טראפיק, כבישים, מבינים את העניין. הסבא, אגב, המבוגר, הוא בן 70 ומשהו, אמר להם לא לעלות למסוק. אמר לבן שלו, תראה איזה ערפל, איך אתם רוצים לטוס בכזה ערפל? אני נוסע במכונית. אמרו לו, עזוב, עכשיו שעה נסיעה, בואו נעלה צ'יק צ'ק. כבר היה מאוחר בלילה, אחרי חתונה, כבר מסתם היה בוקר, כי אם יצאו מפה מניו יורק, מקסיקו אמנם זה שעתיים אחורה, כמה, אבל עדיין יש טיסה של איזה 4 שעות לשם, אם לא יותר. אז כבר היה כנראה לפנות בוקר. אז הם עלו למסוק והמסוק התרסק, והסבא נסע במכונית וניצל. והסבא המסכן הזה כבר שקל בן אחד, בגיל 18 נפטר מהמחלה, 2 בנים היו לו, הלכו שניהם. עכשיו כולם שואלים איך יכול להיות אדם בן 47 שתרם מיליונים או אולי עשרות מיליונים בשנה, לא ברור, יש כל מיני גרסאות, שתרם לעולם התורה, ומתחיל להיות לאנשים שברים באמונה. אומרים, מה, הרי התורה הבטיחה שמי שתומך בתורה לא ניזוק, הפוך, יש לו הצלחה בכל מעשי ידה וכו' וכו'. אני רוצה רק לאלה שיש להם כל מיני חשבונות, אני רוצה רק להזכיר לכם דבר אחד. אנחנו לא יודעים מה הולך בחשבונות בנק של כל עשירי תבל. הגמרא מביאה סיפור שאחד החכמים הלך, כמדומני זה היה רבי שמעון או רבי עקיבא, אחד החכמים הגדולים, אני כבר לא זוכר, הרבה שנים לא סיפרתי את הסיפור הזה. האור הכחול דלוק שם במצלמה? האור הכחול, כן, דלוק. אז לא, למעלה בקופסה, כן, אוקיי. אז אחד התנאים הלך ברחוב וראה נערה יושבת על הרצפה אוספת את הגללים של החמורים. חמורים היו עושים צואה, הצואה אחרי כמה זמן הייתה מתייבשת, צואה של חמורים ברחוב, והיא הייתה לוקחת את הצואה ומוציאה ממנו את הגרגירי חיטה. כשהחמור היה אוכל חיטה אז היו גרגירי חיטה, אז היא הייתה מוציאה את הגרגירים מהגללים של החמורים, אחר כך כנראה שוטפת את זה, מנקה את זה, ועושה בזה לחם. אוכלת את זה, לא יודע בדיוק מה היא הייתה עושה. היה כזה רעב בארץ, מצב נוראי היה. לא היה אוכל כמו היום, העני הכי גדול, יש לו עוד מה לאכול. אבל היה מצב נורא. שואל אותה, מי את? בת מי את? שהגעת לכזה מצב. כמעט כולם היו עניים. אבל את בכזה מצב שאת יושבת באמצע הכביש, ברחוב, איפה שעוברים החמורים כולם, ואוספת מהצואה שלהם אוכל כדי לא למות, פיקוח נפש? אמרה לו שהיא ביתו של, איך קראו לו לעשיר הזה, איש ציצית הכסת,
אחד מהשלושה עשירי ירושלים, היה קל בסבוע, איש ציצית הכסף, ועוד אחד עשיר, שלושה עשירים היו. ככה זה, שלא מספרים סיפור הרבה שנים, גם שוכחים את הפרטים בסוף. אבל תבינו את העיקרון של הסיפור. אבא שלה היה אחד משלושת עשירי ירושלים בזמן שהרומאים עשו מצור על ירושלים שלוש שנים. ולא היה מה לאכול. ואבא שלה וקל בסבוע ועוד עשיר אחד, שלושתם, נקדימון בן גוריון, שלושתם היו, נקדימון בן גוריון, השם ריחם עליי, הביא לי את השם. נקדימון בן גוריון, קל בסבוע ואיש ציצית הכסת, שלושתם עשירי תבל, כלומר בארץ, באותם זמנים, הם הכילו את אנשי ירושלים במשך שלוש שנים בחינם. לא היה, אנשים ימותו. תאר לך עכשיו, אתה חוסך, יש לך רשת של חנויות, נגיד כמו קוסקו. מלא באוכל. מלא באוכל, מחסנים מלאים, אתם יודעים, המחסנים שם מלאים כבר לחודשים מראש, כן? עכשיו, אין לאנשים כסף, אין מה לאכול. מה תעשה? תיתן לאנשים למות? יש כאלה, ייתנו לאנשים למות, העיקר שלא יפסידו דולר. יש כאלה, אני לא אומר שלא. אבל הם היו צדיקים, פתחו את המחסנים וחילקו כל יום, לאן אנשים באו כל יום לקחת אוכל בחינם. עד שנגמר כל האוכל, אז נכנעו לרומאים. הלך רבי יוחנן בן זכאי, ונכנע לרומאים, וככה נגמר הסיפור, ובאו ואחר כך החריבו את בית המקדש וכו'. שואל אותה בת מיד, היא אומרת, אבא שלי היה מאלה שזה, אומר לה, איך יכול להיות? אבא שלך משלושת התורמים הכי גדולים שהיה פה בדור הזה, כמה הוא תרם? והבת שלו ככה אוכלת מהצורה של החמורים? איך יכול להיות כזה דבר? זה לא איזה שאלה של איזה עם הארץ ברחוב שיש לו איזה קושייה על הקדוש ברוך הוא. דובר פה על איזה טענה פה. לא צחוק. מה ענתה לו? הוא לא נתן מספיק לפי יכולתו. כמה שהוא נתן, היה לו עוד מיליונים בצד. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. אם הייתם יודעים, אני הקטן, מי אני בכלל? אבל אני כבר הרבה שנים מתעסק עם ציפור. וכל כמה ימים אני מגלה על עוד ביליונר יהודי. עוד ביליונר, ועוד ביליונר, ועוד אחד, ועוד אשכנזי, ועוד פרסי, ועוד אמריקאי, ועוד גרוזיני, ועוד אחד. שהאנשים האלה מוערכים לפעמים במיליארדי דולרים ולפעמים בעשרות מיליארדי דולרים. למשל, היהודי המנוח, המסכן הזה, מעריכים אותו בעשרות מיליארדי דולרים. מי שלא מבין מה זה מיליארד דולר, זה 1,000,000,000 דולר כפול עשרות. זאת אומרת, יכול להיות שזה 20,000,000,000 דולר, 30,000,000,000 דולר. כשאנשים כאלה נותנים 20-30 מיליון דולר בשנה, או אפילו 50 מיליון דולר בשנה, כל העולם מתפעל. והקדוש ברוך הוא בז לנו, לעשירים האלה, בז להם. נתתי לך השנה 3 מיליון דולר רווח, נתת לי 20-50 מיליון, אתה עושה לי טובה? העם, העמך, המומים, וואו, ראית איזה בית כנסת הוא בנה? 20 מיליון דולר. ראית איזה ספרייה הוא בנה? ראית כמה כסף הוא נתן לאלה, וראית כמה הוא נתן לאלה, אבל אף אחד לא יודע באמת כמה השירים האלה יכלו לתת. ואני אומר לכם, רק ממה שאני מכיר, רק מהשמות של השירים שאני מכיר, ואני לא בא עכשיו לציין שמות, אני מכיר עשרות של ביליונרים, שאם הם באמת היו נותנים 80-90% ממה שיש להם, לא היה יהודי אחד עני בעולם. לא היה. כל כך הרבה כסף יש לביליונרים האלו, היום כבר יש משבר והקדוש ברוך הוא לאט לאט לוקח להם את הכל, אני לא אומר שלא. וזו הסיבה שהוא לוקח להם את הכל. כי 10 שנים היה להם עשרות מיליארדי דולרים, הם עשו טובה שנתנו פה 500,000, פה 100,000, וכולם מתפעלים, נתן 100,000. מה זה 100,000? הוא מרוויח את זה ב5 דקות, מה אתה מתפעל? אתה נותן 20 דולר לעני, אתה נחשב יותר ממנו בשמיים. אתה עבדת שעתיים על ה-20 דולר האלה. כמה הוא עבד על המיליון דולר האלה? הוא קנה איזה חברה אחרי שנה מחר אותה פי 50. כמה הוא כבר עבד עליה? היה לו מזל? היה לו מזל. הקדוש ברוך הוא נתן להם מזל. ברגע אחד העלה אותם לשמיים. אז עכשיו אדם שקיבל 20-30 מיליארד דולר בתקופה של 10 שנים או 20 שנה,
אחד כזה היה צריך להבין שמספיק לי מיליארד אחד, אני חייב מהר לנצל את השאר, להציל את כל הישיבות, את כל היתומים, את כל האלמנות, אפילו שזה מיליון איש, שאני אכיל אותם, אז מה? הרי אין גבול לגדול, אין גבול, יש לך מיליארד, אתה רוצה שניים, יש לך 100 מיליארד, תרצה 200 מיליארד. זה לא ייגמר לעולם הרי. נו, אז עד מתי יעשו ביזנס? עד מתי? מה אם לחלק? דואגים. אז בואו אני רוצה לספר לכם עכשיו 3 סיפורים לעילוי נשמתו של משה סבא, השם נשמתו בגן עדן. עוד פעם, אני לא יודע כלום. יכול להיות שנתן 50% מהכספים שלו לצדקה, יכול להיות שנתן 90%, לא מכיר, לא יודע, לא לטוב, לא לרע. אני רק מסביר לכם שאסור לשאול קושיות על הקדוש ברוך הוא, כי רק השם יודע מה בן אדם באמת נתן לפי יכולתו. ולפעמים כשהקדוש ברוך הוא רואה שאדם נותן או לא למקומות הנכונים, או שנגיד נותן למקומות הנכונים אבל לא מספיק, או שאפילו כמה ניסיונות היה לו בחיים והוא נכשל והכל נגמר, כבר בא לי עשיר אחד פעם, אני אחד הביתה, לבקש צדקה. ואני לא עשיר, מה אני עשיר? כמה אני יכול לתת לו? $20 באתי לתת לו. אבל ראיתי שהוא מאוד נואש. הכנסתי אותו פנימה, הבאתי לו אבטיח, נתתי לו לשתות, עוגה, עודדתי אותו. אז הוא אמר לי, תשמע, אני כבר שבוע מסתובב מדלת לדלת, עם כל הכבוד נתנו לי תרומות יותר גדולות, אבל אתה החיית אותי. נתת לי עכשיו כוח חדש, חזרת אותי לחיים. על היחס, שיושבת אותי ונחתי ואכלתי ושתיתי ונרגעתי פה, דיברת עליי כזה יפה ועודדת אותי בכל מיני סיפורים, בשבילי זה דבר גדול, תדע לך. הוא עומד ללכת, פתאום הוא אומר לי, אני רוצה לספר לך משהו על עצמי, אתה לא מכיר אותי. אני הייתי עשיר כקורח. כל היום היו עומדים אצלי בתור במשרד, רבנים, אנשים, קבל מני כספים. יום אחד, בזמן שאני בישיבת ביזנס חשובה, הדלת קצת פתוחה, קצת. יש את המזכירה שלי יושבת בלובי, בא איזה רב אחד. הרב הזה בא, הוא בא אליי פעמיים, 3 בשנה, ואני נותן לו צ'קים. הוא בא, אנחנו באמצע פגישה חשובה מאוד בביזנס גדול מאוד של מיליוני דולרים. עומדים לסגור או ליפול, אחד מהשתיים, זה נגושיישן, מסע ומתן. הרב הזה הוא בא, עומד, המזכירה אומרת לי, הרב הזה עומד, עומד פה, מה להגיד לו? אמרתי לה, תגידי לו שיחזור עוד שעה. חשבתי עוד שעה, תיגמר הפגישה כבר, נראה מה, נדע מה מצבנו. אז הוא הלך. שמר, הוא לא אין לו אוטו, אז הוא הלך ברגל כנראה, בזבז את הזמן, עד שיחזור, מה יעשה? כבר בסביבה, לא? מה הוא יישא עכשיו בזה ויחזור במונית, מה הוא יעשה? אז הוא הלך, חיכה איזה שעה, בדיוק אחרי שעה הוא הופיע. אז הוא אומר, ראיתי אותו פתאום נכנס עוד פעם, התעצבנתי, מה זה, אומרים לך שעה תבוא בדיוק שעה? תבוא עוד שעתיים. איך אומרים, אדם עלה לי לראש, עוד פעם היא קוראת לי. אז אמרתי לה, אז צעקתי, אמרתי לו, מה, הוא לא מבין, מה עכשיו הלחץ הזה וזה? שילך, עכשיו אין לי זמן בשבילו. הוא אומר, איך שנכנסתי חזרה לחדר, פתאום הכל התהפך, כבר היו ממלאים את התפסים, את החוזים, העורכי דין, הכל. פתאום אחד אומר לשני משהו, יוצאים רגע, עושים טלפון, פתאום אני מרגיש משהו שם חשוד. פתאום אומרים, תשמע, we wanna think about it. אנחנו רוצים לחשוב על זה שוב. יצאו, נפלה לי העסקה, מאותו רגע כל מה שנגעתי במקום זהב נהיה חול. כזו כללה, עד שאיבדתי את כל הרכוש שלי, ועכשיו אני צריך לתן את הבת שלי בחתונה עלובה, חתונה עלובה של שיא העוני. $5,000 לא היה לי לתת בשביל האולם. הייתי צריך לבוא לאמריקה, לדפוק בדלתות כמו עלוב כזה, שיתנו לי $20, $10, $50, זה עוד היה בימים הטובים, שעוד היו נותנים 100, היו נותנים 180 בדלתות, היום נסכנים נותנים להם דולר. מזלו שהוא לא בא היום, בכלל הוא היה הורק את עצמו מיוש. אז את $20 שנתתי, עוד אני עכשיו פחות מהממוצע. השירים היו נותנים יותר. אז ככה ברגע אחת הכל התהפך. הוא אומר, אם הייתי מוצא את הרב הזה עכשיו, מה לא הייתי אומר, מבקש ממנו סליחה על זה, איך לא, אתה אומר, אז לכן הוא אומר, אז תדע לך שזה דבר גדול, הוא אומר לי, שזה דבר גדול, היחס שנותנים לזה שבא. יותר חשוב מכמה כסף. זה היחס. היה לי גם כן איזה גר אחד מאירלנד, מאירלנד, גר. עכשיו ראיתי במפטר שלו, מפטר אירי.
יש לו פאות וכובע והכל, נראה יהודי לכל דבר, אבל גר. התחלתי לדבר איתו, מצטבר שהוא גר מאיירלנד וזה ופה. אז גם כן, כתוב בתורה, ואהבת את הגר, אז יש לך עכשיו יותר סיבה להיות נחמד אליו, יותר לעזור לו, ויותר לתת לו לאכול, ויותר לעודד אותו, כי אתה מרוויח כפול. זה גר, ואהבתם את הגרים, כן? אז נתתי לו כזה גם כן יחס טוב, אחרי איזה שנה, שנה וחצי, אני הולך בכותל, בארץ, פתאום מישהו בא אליי, כאילו מצא את אח שלו, לא שכח אותי, מכל האלפי אנשים שהוא הלך, הגר הזה, לאסוף צדקות, מי הוא זכר? לא שנתתי לו איזה צ'ק, איזה 4-5 ספרות, כן? נתתי לו גם איזה, אני לא זוכר אפילו כמה. תרומה, בוא נגיד, יכולה בהחלט להישכח אחרי שעה, שעתיים. אבל הוא זכר אותי, תראו מה זה היחס שנותנים לבן אדם, לפעמים זה יותר חשוב מהכל. הוא זכר אותי. אני היה לי גם איזה אחד משולח שאוסף כסף לעניים, יש לי שכן שהוא אחד מהסורים הכי עשירים בברוקלין. יש לו בית קיץ לידי. הוא רק בקיץ בא לשם, וילה ענקית, בריכה, איך אומרים, כמו בסרטים. אז הבחור הזה מירושלים אוסף כסף לעניים ונותן להם ארגזים, לאברכים, לשבת. לאלמנות, באמת, בן אדם שכולם מכירים אותו בירושלים, הלכתי איתו ברחוב, 100 איש עצרו אותו בדקה. שלום מורדכי, שלום מורדכי, שלום מורדכי, שלום מורדכי, מה עם ההוא, מה... ראש העיר. קיצור, הוא בא אצל אותו עשיר, העשיר הזה עשה לו כבוד של מלך, נתן לו רק 50 דולר בסוף. הוא קיווה כבר לצאת משם 2,000-3,000 דולר. והוא בעל צדקה, השיר הזה. זה לא שהוא לא בעל צדקה, הוא ידוע כאחד שתורם. אבל עשה לו כזה כבוד, אז הוא לא כעס על החיים. בדרך כלל הוא כועס שנותנים לו 50 דולר העשירים. אבל כיוון שהוא כיבד אותו כל כך, בוא חכם, שב חכם, שב, עשה לו, בישל לו, הביא לו. עשה לו כזה כבוד, אז הוא ראה שהעשיר תרח בשבילי, כל כך כיבד אותי. אבל לא היה אכפת מה שקיבל 50 דולר. אבל אחד אחר נתן לו 50 דולר וסגר את הדלת, לא הפסיק לגדף אותו. איזה יחס, איך זרק אותי כמו כלא. פגיע, פגיע. אבל גם לפעמים אתה לא יודע מי באמת מזויף ומי אמיתי. אם אתה לא יודע, אתה לא חייב לתת כלום. אתה נותן דולר ונגמר הסיפור. אם אתה יודע, זה כבר סיפור אחר. טוב, לא, לא זה הנושא. בואו רגע רק נגמור את העניין. היא אמרה לו, לרב, כמה שהוא נתן, יכול היה לתת יותר. ואני רוצה לספר לכם עכשיו שלושה סיפורים על, על משה סבא שאני מכיר. בטח יש אלפי סיפורים שעוד נשמע עם הזמן. אני יודע שאם הרב עובדיה בוכה עליו, אז כל אחד מאיתנו צריך לפקוט עליו. אני אמת, היה לי איזה יום וחצי של דיכאון רציני. למה? אני תמיד מסתכל לא רק על המסכנים, על היתומים, על המשפחה שהלכה והתפוררה עכשיו. אני מסתכל עכשיו כמה אברכים, כמה תורה, כמה צרות עכשיו יהיה בישיבות, כמה ישיבות תלויות בצ'קים החודשיים שלהם שמגיעים, ועכשיו לא יהיה פתאום כלום. מי יודע כמה ישיבות ייסגרו? אנחנו לא יודעים. לא יודעים במי הוא תמך, מה הוא תמך, אבל בטוח שיש הרבה שתלויים בו. אבל אנחנו מצד שני יודעים שהקדוש ברוך הוא לפני שמביא גזרה, הוא לוקח הכל בחשבון. הכל, עד האדם האחרון שנפגע. אם יש אחד שלא מגיע לו להיפגע, הגזרה נמנעת. סימן שכל מי שקשור אליו בישיר או בעקיף, גילתי. כולם. אם היה אחד שהוא חף מפשע, שלא מגיע לעבור, לעבור את האיסורים האלה, הוא היה ניצל, בזכות אותו אחד. זה מדהים. זה לא כמו בית משפט שהשופט אומר לפושע, שהוא בוכה, תרחמו עליי, יש לי ילדים, מה עונים השופטים בבתי משפט בארץ? היית צריך לחשוב על זה קודם. נכון? מה הם עונים? מה הם יעשו? יש לך ילדים, אז לא נשלח אותך לכלא? אבל אצל הקדוש ברוך הוא מתחשבים בהכל, באישה, בילדים, באבא, בתלמידים שלך, בהרבה דברים. בקיצור, סיפרו עליו אתמול, שבא אליו איזה רב חשוב לבקש ממנו צדקה בווילה שלו במקסיקו. הוא נתן לו צ'ק צנוע מאוד, מאוד צנוע ביחס ליכולתו. לא כתוב את הסכום. אז הרב הוא אמר לו, אולי מכילה מכבודו, תשתדל קצת יותר, באתי מארץ ישראל עד לפה, והישיבה שלי היא גדולה, יש הרבה הוצאות. אם יתנו לי ככה כל העשירים, אני לא אצליח לאסוף כלום לישיבה. קיצור, כוח כדי המסע ומתן, הוציא פנקס צ'קים, נתן לו עוד צ'ק צנוע. אז עכשיו יש שני צ'קים צנועים, יותר טוב מקודם, אבל עדיין לא מספיק. טוב, עכשיו כבר הוא מתבייש, מה יעשה?
פעמיים הוא התשתדל, הוא לא יכול להגיד לו, לא, תן עוד, זה לא מספיק. די, אז הלך. אז הלך לרב אחד במקסיקו שמכיר אותו טוב. אמר לו, תראה, הייתי אצלו, הנה, זה מה שנתן לי. אולי תשתדל בעדי, דבר איתו, אולי הוא לא יודע מי אני, את המשיבה שלי. תספר לו עלינו קצת. אז הוא אומר לו, אני אלך לדבר איתו. אז הוא נכנס לשם, הרב המקומי, נכנס אליו, אומר לו, אדון משה, אתה לא מתבייש להיות קמצן? תחיל לצעוק עליו. אתה לא מתבייש? צועק עליו הרב, על המיליארדר. מה זה הקמצנות הזאת? בא אצלך כזה בן אדם חשוב, אתה נותן לו כאלה צ'קים? תן לו מהר צ'ק כמו בן אדם, כמו לפי הכבוד שלו. מהר הוציא את פנקס צ'קים שלו, רשם לו צ'ק עצום. אין מה להשוות. הוא אומר שהוא אמר לו, הרב הזה מעיד, שהוא אמר לו, אתה רואה ככה אני אוהב, אני לא אוהב שמתחנפים אליי. אני אוהב שאומרים לי את האמת בפרצוף. אמר לי שאני קמצן, הוא צודק, אני לא רוצה להיות קמצן. רשם לו צ'ק גדול, נתן לו את הצ'ק. זה סיפור אחד. אבל אני אספר לכם עכשיו שני סיפורים עליו. אחד מספיק, לא צריך שניים, אחד. יש אחד רב מפורסם, קוראים לו הרב אליעזר בן דוד. רב פרסי, הוא הרב מהפרסים החשובים שיש בעולם היום. הוא מבוגר בשנות ה-70 לחייו, מוסר דרשות, תלמיד חכם. והבנתי שיש לו אלפי אברכים בעולם, בישראל, באמריקה, בארגנטינה, שהוא מממן אותם. הוא אוסף כספים מהשירים ומחזיק אברכים, מחזיק תורה. יום אחד הוא כבר ביחסים עם משה סבא עוד לפני שנהיה מיליארדר, שהיה לו רק 150 מיליון דולר בתחילת דרכו, כן? שהוא היה נחשב עשיר, אבל לא מעשירי תבל, כן? הוא היה אומרים שהוא היה בין השלושה הכי עשירים בכל מקסיקו, ומעשירי תבל. בעל תחנת טלוויזיה הכי גדולה, בעל חברה לתרופות, בעל טקסטיל, מפעלים, עסקים, לא יודעים, עכשיו ייקח להם בטח שנה רק למצוא מה היה לו, כל מיני השקעות במניות, בחברות, וואה, מי יודע כמה עורכי דין הקרישים עצמאי דם האלה, כמה הם יגנבו לעצמם, כמה דברים שהילדים אף פעם לא ידעו על זה, יחזיקו את זה ככה בלי להגיד. זה אחד הכאבים הכי גדולים של העשירים שהם מתים, שרואים איך הכסף שלהם באים כל המוצצי דם ועטים על זה כמוצא שלל רב. זה אחד הכאבים הכי גדולים. למה? הוא אומר, אך, פחות הייתי עושה בזה משהו מועיל. עכשיו זה הולך לרע, הרשע הזה, הגנב הזה, וגם הפרצוף האמיתי של כל האורחי דין המתחנחנים האלה, עם החיוכים המזויפים שלהם, ברגע אחד הכל מתגלה לו, שהוא חשב שזה איש סודו, הוא יכול לפתוח בו. אין להם רחמים. לא סתם כתוב בגמרא, הטוב שבעורכי דין לגיהנום. לא סתם. אם הגמרא העיזה לכתוב כזה דבר על כל העורכי דין, ברור שיש טובים, לא אומר שלא. יש עורכי דין צדיקים, בודדים, אבל יש. יש. אבל רוב רובם אין להם רחמים. הם יותר אויב לבן אדם מבית המשפט. וזה אנשים עוד לא הבינו עד היום. עוד לא הבינו. אדם שהולך להתגרש, אם הוא היה מבין שבאמת האויב האמיתי שלו זה העורך דין שלו, הוא היה חושב אלף פעמים הוא מתחיל את התהליך. הם לא משאירים לו כלום. והם מעכבים בכוונה את התהליך, ומסרבלים אותו, ודוחים אותו, והולכים לוויקיישן, ודוחים עוד פעם כדי להרוויח עוד ועוד כסף. עד שלא נשאר כלום. שום רחמים. גרושה עם ילדים, אין להם שום רחמים, עד שאכלו את כל הבית. והבית משפט, זה החוק פה, חייב אותך לשלם להם, וזה מאות אלפי דולרים לפעמים. אם שני עשירים באים להתגרש, הבעל צריך לשלם גם לעורך דין שלו וגם לעורך דין שלה, זה 300 אלף דולר כל אחד. זה לא יאומן. ושמוצאים את הבית למחירה באוקשן, אז ממילא מוכרים אותו בשליש ממה שהוא שווה. אז גמרנו. בן אדם עבד 20 שנה, קנה איזה וילה יפה, אכלו לו הכל. רק בגלל שרצה להתגרש בשלום. שומעים? ככה זו, אני מדבר עם אנשים, אני רואה מה הם עוברים. אני רואה את זה. בקיצור, אומר לו הרב אליעזר בן דוד, הוא היה נותן לו סכום חודשי כל חודש לאברכים שלו, לתורה. יום אחד הרב אליעזר בן דוד שמע שיש בארגנטינה בנק שנותן 27% ריבית על הכסף. שמעתם פעם כזה דבר? בנק כמה נותנים? 2%, 3%, 5% זה כבר נס. 27%. אומר לו, תשמע, עשיתי חשבון,
שאם תיתן לי 50 מיליון דולר, לא בשבילי, זה יישאר על השם שלך, תפתח חשבון ותשים שם 50 מיליון דולר על שמך, רק מהריבית של הכסף אני אוכל להחזיק את כולם, ולא תצטרך לתת לי כל חודש כסף. כלום, אתה פטור ממני. אני כבר אוכל את הריבית של הכסף הזה, והכסף הזה תמיד יהיה שלך. יהיה לך יותר קל, במקום לתת לי כל הזמן צ'קים מהכיס. זה ירד מהבנק. עשו חשבון, אמר לו מתאים. נתן לו 50 מיליון דולר, שמו את זה בחשבון, ואחרי 3 חודשים הגיע הכסף, לפי 2% לחודש, על 50 מיליון דולר, תעשו בעצמכם את החשבון, והוא הסתדר עם זה יפה מאוד, ופתאום הבעלי הבנק לקחו את כל המיליונים או עשרות מיליונים שנתנו להם, הבריחו את הכסף מארגנטינה ונעלמו. הבנק התמוטט. הוא מתקשר אליו, הוא מספר את זה בעצמו, והוא איש אמין ביותר. לא אדם שיודע שקר מהו. הוא מתקשר אליו, אומר לו, יש לי בשורת איוב. הלך ה-50 מיליון דולר. אין ביטוח, יש ביטוח מהממשלה על סכום אפסי. הלך הכסף. אומר לו, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. אל תדע כבוד הרב, אני אמשיך להשתדל לתת לך את מה שנתתי קודם. הוא אומר הרב, בי אותו רגע הוא טס לשמיים, הוא נהיה מיליארדר. הציעו לו לקנות חברת טלוויזיה כושלת שלא הייתה שווה גרוש. פתאום הוא מכר את זה ב-10 מיליארד דולר, משהו כזה. עלה, קנה את זה במיליונים ועלה לשמיים. אני יודע מי זה. שומעים מה מדובר פה? אז אתה רואה, הקדוש ברוך הוא נתן לו ניסיון קשה, והוא המשיך לתת לו, בן אדם אחר מה היה אומר? אומר, כבוד הרב, עזוב אותי, הכנסת אותי לצרה הזאת, עשיתי 50 מיליון דולר, שליש מעונו נמחק, לא צחוק. אחד שיש לו 150, ברגע מפסיד 50, זה מכה, טלטלה רצינית. אמר לו, אני אמשיך לתת. ואז הוא הגיע לשמיים. אף על פי כן, יהי זכרו ברוך, אנחנו לא, אמרתי לכם, שוב, אסור לעשות חשבונות על הקדוש ברוך הוא, אסור. אדם לא יכול לדעת לעולם, אולי מלכתחילה הנשמה הזאת באה לעולם לזמן קצוב, זהו. גמר את התיקון שלו, הלך עם אשתו ישר לגן עדן, אתה לא יכול לדעת. לא יודעים לעולם. לפעמים אדם נכשל בביזנס, בלי לדעת אפילו, בגזל גדול. הוא חושב שזה הכל ישר, ופתאום באמת מצטבר לו סכומים שהם לא ביושר. והתורה אומרת, העושה עושר שלא ביושר, בחצי ימיו יעזבנו. או שהלך הכסף ברגע אחד בחצי ימיו, או שהוא הולך, אחד מהשתיים. לכן יכול להיות פה מאות של אפשרויות. ואדם שלא יודע את כל התמונה, איך יכול עכשיו לבוא ולהגיד איך הקדוש ברוך הוא עשה את זה, איך? אהרון לקחו את שני בניו שהיו צדיקי יסוד עולם. צדיקי יסוד עולם. שני בניו של אהרון. על מה לקחו אותם? כל מיני דעות יש. איך שלא תסתכל על זה, לא מתקבל על הדעת, השכל האנושי שעל כזה דבר, הקדוש ברוך הוא לקח אותם. אחד, שהם נכנסו קצת שיקורים לשרת. בסדר, אבון, לא אומר שלא. גמור כאלה צדיקים על כזה דבר? שתיים, על זה שהם זלזלו במשה ואהרון, אמרו מתי הם כבר יפרשו שאנחנו ניקח את מקומם. בסדר, גם זה לא יפה, אבל על זה מתים? מה, איך שלא תסתכל? איך? יקריבו אש זרה, עשו איזה משהו לא בסדר. מה כתוב על אהרון והידום אהרון? לא הוציא ציוץ. מילה הוא לא אמר. למה התורה אומרת והידום אהרון? את מי זה מעניין שהוא שתק? מה, על כל אחד ששותק התורה כותבת שהוא שותק? לא. מתי הוא שותק? שהיה לו מה להגיד. הוא לא מצייץ. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אחרי 99 שנים שיש לו בן, לך שחט אותו. אחרי שנתן לו סמינרים שלמים, תלמד את כל העובדי אלילים, שאני לא מעוניין שיקחו את התינוקות שלהם ויזרקו אותם לאש. אסור להקריב ילדים לאל. זה לא רצון השם. פתאום מה הוא אומר לו? תהרוג את הילד שלך. מה היה צריך אברהם להגיד לו? מחילה מכבודך, לא הורג אותו. מה זאת אומרת תהרוג? כמה שנים אתה אומר לי כל הזמן אסור להרוג ילדים? עכשיו אני אהרוג את הילד? מה, אני רוצח? לא נצייץ. יש הבדל בין להיות חצוף, להגיד לא הורג, מה פתאום שאני ארוג? אתה רוצה תהרוג אותו אתה. אתה אמרת לא לרצוח, מה עכשיו אתה אומר לי לרצוח? לא, זה חצוף. למרות שיש לו טענה,
בכל זאת, נו, איך הוא מעיז לדבר ככה עם השם? ויש כאלה אומרים, מחילה, הקדוש ברוך הוא, בבקשה, אני מתחנן, תסביר לי, בלי חוצפה. תסביר לי איך זה יכול להיות. אמרת לי, ביצחק יקרא לך זרע. חיכיתי כל כך הרבה שנים, עשית לי נס, אשתי אין לה רחם, פתאום ילדה בן, אני זקן בקושי הולך, פתאום יש לי בן. ועכשיו אמרת לי, אסור להרוג את התינוקות, ובסוף עכשיו אתה אומר לי כך, תסביר לי שאני אדע מה להגיד לאנשים. אפילו את זה הוא לא צייץ. בגלל זה הוא זכה להיות אברהם, אברהים, אברהם. איפה שלא תלך בעולם יודעים מי הוא. אפילו בסין. תלך בהונג קונג, תגיד לאנשים, do you know who was Abraham? מה להם ולא? יודעים. הם דרך אגב נכדים שלו מקטורה. שלח אותם עם כשפים למזרח, כתוב. בקיצור, היום רציתי להראות לכם, אם אתם זוכרים, לפני בערך שלושה שבועות או חודש, נתנו כאן הרצאה על הסודות בלשון הקודש. זוכרים? אמרתי לכם שההרצאה הזאת אף פעם לא נגמרת. היום אני רוצה לתת משהו קצת דומה, משהו דומה מאוד, אבל בתוך כדי כך שאני מראה לכם סודות בתוך התורה, אני רוצה גם שנלמד משהו. בתורה, תמיד אני מזכיר ותמיד אני אומר כדי שאנשים, איך אומרים, למען יראו ויראו, שיבינו, הגיע הזמן להבין. התורה אין בה לאדם בחירה חופשית. יש לאדם בחירה, אבל לא חופשית. מה ההבדל בין בחירה לבחירה חופשית? בחירה חופשית שאומרים לאדם, ידידי, תבוא לעבוד, תרוויח כך וכך כסף. לא תבוא, לא הרווחת. אבל גם לא הפסדת. נשארת במצבך. יש לך 20 אלף דולר בבנק, נשארת 20 אלף דולר בבנק. לא פגעו בך. בחירה שלך חופשי. אתה רוצה לבוא, תרוויח 100 דולר. לא רוצה, אל תבוא. זה נקרא בחירה חופשית. בלי אילוצים. אין כזה דבר בכל התורה. לעולם לא תמצא כזו בחירה. אין כזה דבר. כל הבחירות שיש לאדם לפי חוקי התורה הן בחירה, לא חופשית. מה ההבדל? אני אסביר. אדם עכשיו באים אליו, אומרים לו, אם תבוא מחר לעבוד, תרוויח 100 דולר. לא תבוא, תפסיד 100 דולר. מה זאת אומרת תפסיד? מה, אני חייב לך משהו? כן. לא תביא לי 100 דולר מחר אם אתה לא בא לעבוד, אני שולח את הבריון שלי שירסק לך את העצמות. רק תעיז להגיד לי לא. אתה רוצה, תשלם ותשתוק. או שתרוויח 100 דולר. הבחירה בידך. בחירה! לא חופשית. מה זאת אומרת בחירה? הוא עדיין יכול לבחור לא לבוא מחר לעבודה, לישון עד 10. לא מתחשק לו לעבוד. שולח צ'ק, 100 דולר, עזוב אותי. זה אנחנו. ככה זה בתורה. אם תרחו בחוקותיי ונתתי ברכה בארץ וחרב לא תעבור בארצכם ונתתי גשמכם ביתם ורדפתם אחרי אויביכם ונפלו לפניכם לחרב ולא יהיה בכם עקרות ובלי סוף של ברכות. נו בסדר. מה הצד השני? אם הצד השני היה לא תלכו בחוקותיי, לא יהיה כלום. רגיל. תישן, תעשה מה שאתה רוצה. אין עולם הבא. אין שכר. אבל אין עונש. איך אומרים? אני תמיד אומר, אם בדף האחרון של התורה היה כתוב, ועכשיו יהודי יקר, אחרי שראית את התורה הנפלאה שלי, אני ממליץ לך מאוד לשמוע בקולי. ואם לא, אם אתה לא שמח, זה מדכא אותך, אתה לא מעוניין, אין, איך אומרים? לא בא לך. אין בעיה, no hard feelings. מה שתעשה, תרוויח. לא תעשה, איך אומרים? נשארנו ידידים. אל תבקש שכר, אבל אני, איך אומרים, מעביר. לא, אין עונש. תלך, תהיה רגוע, לא הרווחת. נו, ביג דיל. קודם כל, אז אני לא הייתי פה. מה אני צריך לתת דרשות? לעורר את האנשים לתשובה. בשביל מה? יום אחד הם נהפכים לאבק ונגמר, אז מה קרה? בסדר, לא הרוויחו שכר. אבל אין גיהנום, אין כף הקלע, אין סרטן, אין גירושין, אין עקרות, אין מחלות, אין דיכאונות, אין את כל זה. עולם נקי. באת להרוויח, תקבל. לא, באת, תשאר במצבך, נגמר הסיפור. ולא רק זה, יש מישהו בהיסטוריה שהיה מעז לערער אם התורה מאלוקים או לא בכלל?
הרי ממה התחילו כל האירורים? האדם קודם כל מבין, לא בא לי לקיים, לא מעוניין להתחייב, לא מעוניין להיות עבד, לא מעוניין לקבל את כל החוקים והמטלות האלה. כבד עליי, עזוב. עכשיו מה אני אגיד, שאני מורד? שאני מורד במלכו של עולם? יש דרך הרבה יותר קלה. לא מאמין שזה מבורא עולם, עזוב אותי. לא מאמין שהנשיא שלח לי הזמנה לבית משפט. לא מאמין. רק מה הבעיה? שישלחו לך הזמנה לבית משפט ואתה אומר אני לא מאמין, מה קורה אחרי שבועיים? תופסים אותך מהאוזניים, מכניסים אותך לניידת, מביאים אותך לבית משפט עם ביתה. וגם על זה אתה מקבל עונש, על זה שעיקפת את השופט, כן? פה הקדוש ברוך הוא נותן לך עדיין לחגוג, איך אומרים? כדורגל, גרעינים, ביתר, טיולים, ביזנס קצת, עובד בשבת, רואה הקופה מתמלאת כל שבת. למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? למה? כדי שלא תתבטל הבחירה בעולם. אם כל אחד היה מקבל לגרוף על כל עבירה על המקום, מי היה עושה עבירות? לכן הדברים הם פשוטים וברורים, וכל זה כתוב מפורש בתורה. זה לא איזה חשבונות שלי, איזה אני יודע מה, עמקות פה. זה הכל פסוקים מפורשים בתורה. אבל זה לא הנושא עכשיו. בואו נראה עכשיו מה הם העונשים בתורה. יש ארבע סוגי הוצאה להורג בתורה. אף אחד לא מעוניין לראות את זה, אבל חייבים לפחות פעם אחת בחיים לדעת את זה. זה חלק מהתורה. יש אנשים אומרים לי, תראה, אתה קצת יותר מדי תקיף. תהיה רך, רך. אל תהיה מידת הדין. אנשים לא אוהבים לשמוע את העונשים וזה. מה התשובה שלי לכל אותם שוטים בתת שמדברים ככה? מה התשובה שלי אליהם? אתה, יש לך בעיה איתי? תפנה להשם, הוא כתב את התורה, לא אני. אם השם היה חושב כמוך, שצריך להיות רך, ליצן, ספר בדיחות וסיפורים, ושכולם יגידו איזה מרצה נפלא, תענוג, איזה הרצאות יפות, למה חצי מהתורה זה תיזהר, תיזהר, עונשים ואיומים? למה? תוריד את זה. בשביל מה הכנסת את זה בתורה? למה כתבת מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש עם ישראל? למה כתבת שאויבינו ירדפו אחרינו וניפול לפניהם לחרב? למה כתבת שיהיה לנו עקרות ומחלות וכל המחלה אשר לא שמתי במצרים אביא עליך את השחפת ואת הקדחת? למה? מה אתה כל כך תקיף? תמחוק, יאללה בוא נמחוק 30% מהתורה חס ושלום. זה מה שהם אומרים, אין מילה אחרת. מה ההבדל בינם לבין הרפורמים? בוא נהיה אמיתיים, מה ההבדל? גם הרפורמים לא מחקו ברגע אחד את כל התורה. זה התחיל עם מצוות ציצית לפני 200 שנה. היום הם עושים חתונה גבר עם גבר בתחת לחופה עם הרב עם אח שימו שעומד ככה ומחבק ועומד מעמיד אותה מתחת לאיזה סמרטוט. זה מה שהם עושים היום. או שמחתנים יהודים גויה, מה עושים? צלב ומגן דוד בתוך אותו מקום. עומדים שונאי ישראל ויהודים מתחת לאותו מקום, והקדוש ברוך הוא בוכה, השכינה מורידה דמעות על אותו זוג. כמה פעמים כתוב בתורה שיהודי אסור לו להתערבב עם העמים? מה כתוב שם? כמה פעמים כתוב? מי יודע? אינם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים והקוץ בם. מה זה הקוץ? מלשון קץ. איך אומרים בעברית? ירד לי מהעיניים. I can't look at him. למה? נמאס לי מהם. תראה איך הם מתנהגים. תראה מה הם עושים. תראה איך הם מקיימים יחסים כמו בהמות. תראה איך הם אוכלים. תראה את כל עולם השקר. היום אנחנו כבר נהיינו בחלק מהמקומות יותר גרועים מהם. לצערנו הרב, את האמת חייבים להגיד. יש בינינו אנשים שהם הרבה יותר גרועים מהם, אבל עדיין אנחנו יהודים. את זה אי אפשר לקחת מאיתנו. זה לעולם אי אפשר לקחת ממך. אתה עדיין יעלום. הוא זכוכית, אתה יעלום. איפה זה כתוב בתורה? כתוב, אנחנו אומרים את זה בתפילה ולא יודעים מה אומרים. שגע אותי, אנשים קוראים את זה 20 שנה ולא מבינים מה אומרים.
מה כתוב? כתוב, אין גויים כמר מדלי וכשחק מוזניים נחשבו. מה זה? מה זה ביאליק? מה זה פה עכשיו? השפן קיבל נזלת, כן לציפור, השמיים בהירים. הכניסיני תחת כנפך, תואר בבגרות עושים על זה. מה זה הפירוש של המשפט הזה? זה המשפט הזה צריך לזעזע העולמות, זה לא צחוק. לא מבינים, אה? בואו אני אגיד לכם את הסוד פה. כתוב, אין גויים כמר מדלי. בזמנם, כשאדם היה מביא מים מהבאר, אז היה לו דלי, היה שני דליים עם מקל. שמים את זה ככה על הכתף, מחזיקים את זה, והילד הולך מביא מים מהבאר, כל כמה שעות צריך להביא מים לבית. נטילת ידיים, לשטוף את הכלים. היו אנשים שזה היה עבודה שלהם. אתה נותן להם כמה מטבעות, הולכים מביאים לך מים. הולכים מבית לבית, פרנסה. היום אין את זה, אז היום הילדים באים עם שוול לנקות את השלג. תמיד יש משהו, כן? בקיצור, שמביאים דלי מלא במים, מהבאר. עכשיו נותנים לך דלי מלא במים, נגיד שיש לך אמבטיה. אתה שופך את כל המים לתוך האמבטיה, מה אתה עושה עם הדלי? זורק אותו עד מחר, מחר תשתמש בו, זורק אותו. איי, אבל יש בדלי כמה טיפות. יש כמה טיפות בדלי. למה אתה זורק? לקק אותם, ככה, תבוא, חבל על כל טיפה. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, רבותיי, אתם הבנים שלי, אתם בשבילי המים, והם הטיפות שיש בדלי, כמר מדלי, השאריות של הדלי שזורקים אותו לפח. אתה רוצה להיות כמוהו? אתה רוצה להתחתן איתו? אתה לא מתבייש? אתה רוצה למרוד בי? כל החיים שלך לחיות ברשעות נגדי, לצייר אותי, אתה בן שלי, ככה אתה בוגד בי. 57% מהאמריקאים מתחתנים עם גויים בימינו היום. לא סתם אנחנו רק 13 מיליון בכל העולם. אנחנו הורסים את עצמנו במו ידינו. שומעים? מה ההמשך של המשפט? הוא כשחק מאוזניים נחשבו. הייתם פעם בשוק הכרמל? ראית פעם איך הירקן צועק בשוק? 2 בשקל! כל השוק שומעים אותו. פעם איזה אחד, נולד לו ילד, אז הוא מנסה ללמד את הילד שלו בגיל 3, משפט מהתורה. תורה ציווה לנו משה. הוא בא לבן שלו, אומר, תגיד מותק, תגיד תורה. איך אומרים? יצא לו ילד אהבל. לא מבין כלום. אומר, תגיד תורה. 3/4 יום הוא יושב איתו, בסוף אמר תורה. אומר, ציווה עוד שבוע. ציווה לנו עוד שבועיים. חודש הוא יושב על הילד עד שיגיד תורה ציווה לנו משה. זה המשפט הראשון שמלמדים את הילדים, שיבין מאיפה הכל התחיל. יום אחד הוא הולך עם הילד שלו בשוק הכרמל, לא בשוק, ברחוב, בא זה עם העגלה והסוס, מוכר אבטיחים. ראיתם בארץ את האלה עם האבטיחים? עד היום הם מסתובבים. יש להם צעקה מ10 בלוקים שומעים אותם. צועק, אבטיח על הסכין! 2 בשקל! מה קורה? כמו אכברים, כולם יוצאים מהדירות, באים מהר, קונים אבטיחים. פתאום הוא שומע הילד שלו, פעם ראשונה בחיים הוא שומע את הצעקה אבטיח על הסכין, פתאום הוא צועק, אבטיח על הסכין, ילד בן 3, צועק, אבטיח על הסכין. אומר לו לילד שלו, בוא נה, היי, חודש ימים לימדתי אותך תורה ציווה לנו משה עד שאמרת. באת, שמעת, התורה זה אבטיח על הסכין, אתה צועק לי אבטיח על הסכין, תוך 2 דקות למדת? הוא בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, תסביר לי מה הולך פה. מה הולך פה? אני מלמד אותו את כל הזה, הוא לא לומד, אני אבטיח על הסכין, ישר בשנייה הוא קלט. אומר לו הרב, כתוב בתורה, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. יש כלל בבריאה, דברים היוצאים מן הלב נכנסים ישר ללב אקספרס, אין עיכובים, אין התנגדות. ההוא של, אתה בא לבן שלך, אומר לו, תגיד חמודי, תורה ציווה לנו משה, נו תגיד, תגיד.
אכפת לך עכשיו? אתה רק מת שהוא כבר יגיד את זה, שתתפטר מהחובה שלך. אתה רוצה ללכת הלאה, אתה לא מכניס בזה את הלב שלך. ההוא שצועק אבטיח, על מה הוא חושב בזמן שהוא צועק? יש לי משכנתה, ילדים לחתן, בריאות, פרנסה, שלחו לי ביל, מס הכנסה אחריי. אני חייב למכור 200 אבטיחים היום, אם לא אני ברחוב מחר. הוא צועק מכל הנשמה, ישר זה נכנס בלב של הבן שלך. אומר לו הרב החפץ חיים, לא ידע שום שפה חוץ מיידיש. למרות שהוא חי שם בפולין, ברדין, רוסיה, פולין, לא יודע בדיוק איפה זה שם. יום אחד הביאו גזרות חדשות לעיר. הצאר גזר גזרות נוראיות. חפץ חיים לא דיבר פולנית. אמרו לו לרב, כבוד הרב, ילך ידבר איתו. הוא היה נמוך מאוד, והוא בא ככה עם המקל שלו, נכנס שם להיפגש עם הצאר. עכשיו הצאר הזה היה מאוד מאוד שונא יהודים. אנטישמי גדול. כל הגזרות שהוא גזר היה בכוונה לדכא את היהודים. מה הסיכוי שילך הרב, שגם לא מדבר פולנית? הוא מדבר איתו יידיש וצריכים להביא מתורגמן. מה הסיכוי שתתבטלו הגזרות? מה? קטן מאוד, לא? בא חפץ חיים, התחיל לדבר ביידיש, ובוכה ובוכה ומדבר וכל הגוף שלו רועד. דיבר כמה דקות, המתורגמן עוד לא אמר מילה. הוא לא מבין מה הוא אומר, הוא מדבר יידיש. קם הצאר, אומר לו, תגיד לו לרב שאני מבטל את כל הגזרות. מעשה שהיה, לפני 80-90 שנה זה היה. תגיד לו לצאר שאני מבטל, תגיד לו לרב שאני מבטל את הכל. אומר לו הפולני, כבודו, אני עוד לא תרגמתי מילה אחת. מה אתה מבטל? אתה יודע מה הוא ביקש בכלל? אומר לו, לא צריך, את שפת הלב כולם מבינים. לא צריך, מה הנפקמינה, מה הוא אומר? כבר הבנתי הכל, בסדר. שלחו את הרב הכי חשוב לבוא לפקוט לי פה, הכל מתבטל. מה עשה שהיה? יוצא החפץ חיים משם, תופסים אותו שתי יהודים, כבוד הרב, מחפשים את הרב מהבוקר. מה קרה? הוא אומר, יש לנו דין תורה. רוצים שהרב יפסוק לנו מה לעשות. אומר, מה קרה? נבהל. אומרים, אנחנו הקמנו בית הכנסת וישיבה. 100,000 רובל. החלטנו, כל אחד נותן 50,000 רובל. החבר שלי אחראי על הבנייה, כי זה התחום שלו, ואני נתתי את החלק שלי. תוך כאלה שגמרו עכשיו את בית הכנסת, התברר לי שהחשבונות שעשינו לא היו נכונים, וצריך 150,000 רובל. מה עשה החבר שלי? לא אמר לי. שם מהכיס שלו עוד 50,000 רובל. עכשיו שני שליש מהבית הכנסת והישיבה שלו, רק שליש שלי. אני רוצה לתת לו 25,000 רובל על התוספת, הוא לא רוצה לקחת. לכן אני תובע אותו לדין תורה. אומר לו החפץ חיים, עכשיו אני מבין איזה נס קרה פה, שהגזרה על כל העם פה, מיליונים חיו בפולין יהודים. עכשיו אני מבין איך זה יכול להיות שהשונא ישראל הזה פתאום פנייה אליי כזה נחמד. הקדוש ברוך הוא סיבב לו את כל הראש. למה? ברצות אויבה, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. שומעים? שהשם שמח בך, האויב הכי גדול שלך יהפך למשרת שלך. מה שיבוא לעשות לך, רק לטובתך. שמעתי סיפור יפה כשהייתי עכשיו בסמינר בלוס אנג'לס עם הרב פנגר. סיפור מפורסם, אבל הוא הזכיר לי אותו. שהיה איזה אחד שהיה לו שונא גדול בישיבה. שונא אותו. והוא אני מסכן, כל פעם הוא היה גזבר על הכספים. והיה מתנכל לאותו אברך. יום אחד האברך הזה ראה אין פרנסה, אמרו לו, לך לחוץ לארץ. לך לחוץ לארץ, תאסוף כסף. לאן הלך? להודו. לא פחות ולא יותר. אמר, אני אסוף בהודו מהישראלים שם כסף. הלך להודו, בא לאיזה חדר במלון, יש שם תיק מלא בים של דולרים. זה סכום עצום. מסתכל, מישהו השאיר את זה במלון.
הוא לא מאמין. מה זה, אני אשאיר לכל החיים. מהר החביא זה, הלך, החביא את התיק וזה, אחרי כמה דקות, דופקים בדלת משטרה. באים שני שוטרים, נכנסים. ראית כאן תיק שחור? אומר להם לא. אומרים לו, אתה בטוח? אומר לא. אומר, אפשר לבדוק בדברים שלך? אומר, תבדקו. אומרים לו, מי אתה? מה אתה עושה פה? אומר לו, אני איש עסקים. באתי לפה לביזנס. אומרים, כן? מתחילים לחפש, פתאום מוצאים את התיק. בדיוק סופרים את הכסף, רואים שיש, אומרים לו, מה זה? אמרת שלא מצאת. אומר, זה הכסף שלי, מה אתם רוצים? אני הבאתי את זה איתי עכשיו. אני איש עסקים, באתי לקנות כאן סחורות. אומרים לו, תגיד, יש מישהו שמכיר אותך, שאפשר טלפן לשאול אותו עליך, שאתה באמת איש עסקים? אומר, כן. מה עכשיו הוא יגיד? נותן להם את הטלפון של הישיבה, מעשה שהיה. זה בדור שלנו. הוא נותן להם את הטלפון של הישיבה, מקווה שעכשיו הגויים האלה בעודו יתקשרו לישיבה, ידברו אנגלית, מישהו מהבחורים בישיבה יבין שהוא יסתבך, ויתחיל לנסות לחפות עליו, כן? זה התקווה שלו, הוא כבר רואה את, את הג'וקים במעצר, עולים לו על הראש. פתאום, הם מתקשרים לישיבה, מי עונה? השונא הכי גדול שלו. זה שכבר מאחל לו את כל הרע שבעולם. אומרים לו השוטרים לשונא הזה, יש כאן אחד יהודי בשם כך וכך, מסתכלים בפספורט שלו, הגיע להודו. תגיד, הבן אדם הזה עשיר או אני? הם שואלים אותו. עכשיו, הוא מה חושב? הוא חושב, הוא הלך לאסוף מאנשים כספים. הוא רוצה, איך אומרים? לקבור אותו עד הסוף. אומר להם, אל תאמינו, הוא עשיר כקורח. איזה סחורות, יש לו פה ביזנסים. הוא סתם, הוא שנורם, לא הבינו מה הוא אומר. הוא אומר, הוא עשיר, עד, מלא בכסף. אומרים לו, אוקיי, אוקיי, סר, תנק יו, תנק יו, תנק יו. סגרו את הטלפון, אומרים לו, סר, הוא אפולוג'ייס. חזר עם המזוודה לארץ. זה מה שכתוב, ברצות השם דרכי איש, שהשם יהיה מבסוט ממך, מישהו יכול להזיק לך. מי יכול להזיק לך? היחיד שיכול להזיק לעצמך זה רק אתה. כל מה שעשו לך עד היום זה אתה עשית לעצמך. רק שלחו שליח. השם לא ייתן ליד שלך לתת סתירה לעצמך, כן? ישימו אותך באברבנל. מה, פתאום אחד עושה ככה? מה קרה? השם כועס עליי. אז נותנים מישהו אחר שניתן לך סתירה. מה? זה המציאות. זה לא פשוט, אבל המציאות של הבן אדם, שאם הקדוש ברוך הוא שמח בחיי אחד בבני ברק, כל זיווג שהוא יוצא, השכן הורס לו. יש לו שכן קנאי, שונא אותו. הוא יוצא עם הבחורה פעם ראשונה, היא מבסוטית, הכל 100%, עומדים לקבוע לעוד יומיים, פתאום היא לא רוצה. אומר, מה זה פה? מעשה שטן. הם כולם שמחות פגישה ראשונה, מגיע פגישה שנייה, רואים איך פתאום היא לא מוכנה אפילו לבוא לטלפון. הוא בא לחזון איש, אומר לו, כבר איזה 6-7 שידוכים יצאתי. כל אחד היה נראה כי זה הולך להיסגר, והשכן הזה הורס לי הכל. מה, אני לא אתחתן בחיים ככה. כמה זמן? הוא אומר לו החזון איש, אוי, מה, אתה חושב שהזיווגים תלויים בשכן או בהוא או בהיא? יש לך את הזיווג שלך משמיים, אל תדאג, תתפלל להשם, תמצא אותו, מה אתה דואג? שיגיע הזמן של הזיווג שלך, אם צריך, השכן גם יהיה עיוור, אל תדאג. הוא קיבל ביטחון, הלך. יום אחד מציעים לו שידוך, יוצא פעם ראשונה, היא מוכנה עוד פעם, הוא כבר בטוח שיבטלו את הפגישה, פעם שנייה, מה קרה? פעם שלישית. פעם רביעית, פעם חמישית, 7 פעמים יצאו, הרימו לחיים. יואו, השכן עוד לא גילה, איך זה, הוא בלחץ כל הזמן שהיא תצא, שהיא באה, שהוא לא יראה, מה הולך פה? טוב, יש חתונה כבר, הוא כבר בטוח שלפני החתונה הוא כבר מתכונן, מה להגיד, שתתקשר, תגיד, שמעתי עליך כך וכך. הגיע היום של החתונה, הכל בסדר. הוא כולו בא במתח לחופה וזה, מסתכל שהוא לא שם, הכל בינתיים בסדר. איך שאמר לה, הרי את מקודשת לי, שם לה את הטבעת, הוא פרץ לאולם בבני ברק, צועק, לא! הוא רשע, הוא ככה צועק! מהר קפצו עליה, הכניסו לו אגרופים, סילקו אותו מהאולם,
וככה הוא התחתן. כמו שהחזון איש אמר, שצריך, אל תדאג, שברוך הוא יעסיק אותו באיזה משהו כבר. מי יודע, אולי היה בחוץ לארץ. שלא מגיע לך משהו, לא יעזור לך כלום. סיפרתי פעם סיפור על האבן עזרא. רבי אברהם אבן עזרא, הוא היה לפני 750 שנה, הוא מפרשני המקרא. מפרש את התורה, הוא אחד מהפרשנים הנועזים ביותר. איך אומרים היום בימינו? קונטרוורשל. מהוררים מאומות. כי יש לו, איך אומרים? אומץ. מהפרשנים האמיצים להגיד דברים מסוימים. בקיצור, הוא היה אני מרוד. אני מרוד. אחד האנשים הכי חכמים בעולם בתורה ובעירת שמיים, ואין לו בקושי מה לאכול. יום אחד התלמידים שלו אמרו, איך הרב שלנו ככה דלפון, לא רוצה לקחת צדקה? חייבים לעזור לו. אחד אמר, בוא נשים ארנק מלא כסף ברחוב בזמן שהוא בא. שימצא את הארנק, ולא יצטרך יותר להיות עני. שמו ארנק מלא כסף ברחוב. מגיע אבן עזרא, פתאום הם רואים מה הוא עושה, עוצם את העיניים והולך ישר. אומרים, מה הולך פה? עד שכבר ארגננו כסף, ארנק, שמנו הכל, מה הולך פה? למחרת אומרים לו, כבוד הרב, ראינו את הרב הולך ברחוב ככה עם עיניים עצומות. ילמדנו הרב מה הפשט, מה הולך פה? אומר להם הרב, אתמול קמתי בבוקר מדוכא עד אם כן נשמתי. חשבתי, איך יכול להיות שאני כזה אני? עד כדי כך יש עליי זעם בשמיים שבקושי פרוסת לחם בשלושה ימים יש לי? אז כבר חלשה דעתי. הרגשתי כבר, איך אומרים, אין לי כבר כוח לסחוב. פתאום אמרתי, איך אני מתלונן? הרי אם הייתי עיוור, היה פי מיליון יותר גרוע. מה עדיף להיות קצת רעב, אבל לראות? או להיות שבע ועיוור, לא רואה כלום. אז אמרתי, בוא נראה מה העיוור מרגיש ביום. החלטתי היום להיות עיוור. כל היום הלכתי ככה, ראיתי איזה חיים ארורים, לא רואים כלום, מסכנים וזה, ומגששים, ולא רואים צבעים וזה. אז עכשיו אני מרגיש בר מזל שאני אני. אמרו לו התלמידים, רבנו, בבקשה, לך תהיה קובר מתים. אמר להם, למה? אומרים לו, אם אתה תקבור מתים, אף אחד לא ימות. אין לך פרנסה אתה. בשביל שלא יהיה לך פרנסה, הקדוש ברוך הוא ישתיק את המלאך המוות. שב פה, שב פה, אל תזוז. למה? תן להרוג מישהו. לא, הוא לא יכול שיהיה לו פרנסה. אני זוכר שפעם לקחנו את הילדים בחול המועד ממונסי לספארי. ילדים חול המועד משגעים אותך, אבא, בוא נלך לאיזשהו מקום. אבא שלהם כזה משעמם, כל היום יושב, קורא, הם רוצים קצת אקשן. נו, אז מה נעשה? חול המועד, לוקחים אותם עכשיו. ובארבע סוגרים את הכניסה, קיץ. חול המועד, פסח. ארבע כבר אי אפשר להיכנס. עכשיו, ממונסי לשם זה בערך שעתיים ומשהו נסיעה. איך שאנחנו מגיעים בערך 10 דקות לפני המקום, תאונה. טראפיק, הכביש מפוצץ במכוניות. יואו, עכשיו הגענו עד לפה, אנחנו לא נספיק. מה אנחנו לא עושים? הולכים מימין, הולכים לשמאל. איכשהו הגענו לספארי. עכשיו יש תור ארוך, יש שם קופות, משלמים. אני מסתכל, אני רואה 4 דקות ל-4. אני אומר לאשתי, תראי, החבר שלי, שאני יודע עליו, שאיך אומרים, יש עליו כללה בפרנסה, הוא האוטו הראשון. החבר השני שלי עם המשפחה שלו הוא המיני בן השני, ואני השלישי. אני אומר לאשתי, אני חייב ללכת לפניו, למה? אם הוא הראשון, אני כבר יודע מה יהיה. היא אומרת לי, מה? אמרתי לו, איך שהוא יגיע לקופון, יגידו לנו, עד כאן. אמרתי, למה אתה ככה שלילי וזה? אני אומר לך, חכי, תראי. אני מכיר מה המזל שלו. אז אשתי אומרת, מה, לא יכול להיות. מה, הם רואים את כל המכוניות האלה, יגיעו עד לקופה, יגידו לו, תחזור? לא יכול להיות. אמרתי לה, מה זה? כתוב בארבע סוגרים. איך שמגיע החבר שלי לקופה, פתאום בא איזה גוי עם אוטו, איזה טראק אחד, נכנס לפניו ככה לרוחב, סר, נו מור, נסגר. אני אומר לו, אשתי, נו, מה אמרתי לך? אני לא יודע אם לצחוק או לפקוט, אני אומר לו, שימון, אמרתי לך, לך תהיה קובר מתים. עם המזל שלך עכשיו 3 שעות חזרה בשיא התנועה וזה.
הוא מסתכל, אומר לי, אתה שם מלח על הפצעים, אה? מה אנחנו לא מתחננים לגוי? אין לו רחמים. אין לו רחמים לגוי הזה. אפילו כבר החבר שלי אומר, we'll give you the money. תן לנו להיכנס. Sir, I'm sorry. ראיתי ככה, פתאום אני מסתכל, אני רואה שיש עצים. בצד ימין מלא עצים. עצים, חורשה, עצים. ויש חולות בין העצים. אני מסתכל, אמרתי לעצמי, תראה, האוטו שלו חוסם, הוא כבר הלך. הוא שם את האוטו והלך. אמרתי לו, שימון, בוא אחריי. נכנסתי בין העצים ככה עם האוטו, פקפנו את האוטו שלו, נכנסנו לתו, נכנסנו. אמרתי לו, שימון, אתה רואה, אז אשוך סגרו פה את הכל. יש כאלה אנשים. טוב, בואו רגע נראה לסיום, מה כתוב בתורה על העבירות החמורות שיש בתורה. התורה אומרת ככה, במסכת סנהדרין מדברים על ארבע מיתות בית דין. יש ארבעה סוגי הוצאה להורג בתורה. הגרוע מכולם זה סקילה, סטונינג. אחרי זה שריפה. אחרי זה הרג וחנק. שומעים? ארבע סוגי מוות. אני לא רוצה לתאר איך היו מוציאים את האנשים להורג, כי זה מזעזע. אי אפשר להאמין כזה דבר. אבל אני רק רוצה לדעת, להראות לכולם כאן היום, אחת לתמיד, על איזה עבירות כתוב עונשים מסוימים בתורה, כדי שאנשים יבינו מה מצבם. שומעים? כשהגיע הזמן שאדם ידע מה הקדוש ברוך הוא חושב עליי. עליי! לא על האחרים, עליי! האם אני פה? אני פה או שאני במקום אחר? בואו נראה. בואו נראה. התורה אומרת, הנה לפניכם כאן, במסכת סנהדרין, פרק ז' משנה ד', 18 עוונות שיש עליהם עונש סקילה בתורה, שהם העבירות הכי חמורות בחייו של האדם. כולם עכשיו מתפללים, אני מקווה שאני לא שם. טה-טה-טה-טם. הלאה, בואו נראה. מה הם? אחד ששכב עם אמא שלו. ברוך השם, אנחנו לא שם. נרגענו קצת, בואו נעבור לשני. מה השני? הבעל אשת אביו. אבא שלו התחתן עם אישה אחרת, הלך עשה איתה עבירה. ברוך השם, אני מאמין שגם שם אנחנו לא. בסדר, הלאה. מה הדבר השלישי? הבעל קלתו. הבן שלו, יש לו קלה. האבא, איך אומרים, זקן רודף סמלות, הלך עשה עבירה עם האישה של הבן שלו. שמעתם כזה דבר? יש כאלה דברים היום. יש כאלה דברים. שומעים? אחד כזה מקבל אונס סקילה ללא רחמים. הבעל הנערה מאורסה, אישה שעמדה תחת חופה וקידושין, אבל עדיין לא שכבה עם בעלה. לא הגיעו עדיין הביתה. עכשיו, אם קידש אותה, שם לה טבעת, נתן לה כתובה, שברו את הכוס, רקדו קצת בחתונה, לא יודע, בדרך לחתונה הוא היה שיקור, אחרי החתונה בדרך לבית, נרדם, לא יודע, הלכה עשתה עבירה עם החבר לשעבר שלה. מה עושים לה? סקילה. יותר גרוע מאישה שכבר הייתה עם בעלה. אישה שכבר הייתה עם בעלה, ואחר כך זנתה, נותנים לה עונש בשריפה. שזה העונש השני בחומרתו. תשאלו איך יכול להיות. מה יותר גרוע? אחד שכבר הייתה עם בעלה, או אחד שכמעט הייתה איתו? אחד שהייתה זה כבר יותר נשואה, נכון? יותר חמור. התורה רצתה להראות לך, לא. בעצם זה שהוא קידש אותה, שם לה טבעת, נגמר הסיפור. עכשיו, כל מה שאני אומר זה רק בין יהודים ליהודים. אין קידושין בין יהודים לגויים. מי שמתחתן עם גוי או גויה, לא צריך גט. יום אחד הוא יכול ללכת ולהתחתן עוד פעם. אין שום בעיה, הילדים לא שלו. אם עכשיו הוא מתחתן עם הגויה, הילדים גויים, זה לא ילדים שלו. יום אחד הוא אומר לה, I don't like you, goodbye, קריסטין, הולך מתחתן עם איזה מרים. היא לא יכולה לעשות שום דבר. אולי באמריקה תהיה לו בעיה, אבל אם היא תבוא לדין תורה, לא מכירים בה בכלל. אין, החתונה אף פעם לא תופסת. אין חתונה, אין קידושין בין יהודים ללא יהודים. בקיצור, אז העבירה הבאה זה הבעל הזכור, מה שאומרים היום הומוסקשואליטי. מלא הארץ חמאס, היום יש כאלה הרבה לצערנו הרב. Next. זה
סקילה ללא רחמים. מכאן דרך אגב ראיה שזה כן בידם להשתנות. כי אם זה היו נולדים עם זה, למה נותנים להם את העונש הכי חמור בתורה? מסכנים, הם לא אשמים. מכאן אתה רואה שזה 100% אשמתם. ואם הם רצו באמת, הם לא היו עושים את העבירה הזאת, למרות הקושי. וגם אדם שיש לו תאווה לנשים בגיל ההתבגרות, זה גם כן תאווה חזקה מאוד, וגם כן זה איסור חמור מאוד. היי, תגיד, מה הוא לא יכל לשלוט בעצמו, היא פיתתה אותו, אתה רואה שאין רחמים בדברים האלה. עבירות מין, אין רחמים עליהם בתורה. אם תראו מה הולך בגיהנום עם הדברים האלה, לא, איך אומרים, אם יש לכם שערות, לא יישאר לכם שערות אחרי זה. שתראו מה קורה על העבירות מין, זה העבירות הכי חמורות בתורה. אין, העבירה הבאה, אחד ששכבה עם בהמה. העבירה הבאה, אחד שמקלל את הקדוש ברוך הוא, מגדף את השם. העבירה הבאה, העובד עבודה זרה, משתחווה לפסלים, לפרה, לבודה, לכל הדברים האלה שיש היום. המקריב את בנו למולך, היו לוקחים את הילדים, כמו שאמרתי לכם, מקריבים אותם לעבודה זרה. מעלה באוב, שומעים? אחד שקורא לנשמות. בימינו קוראים לזה סיאנסים. שומעים? אחד שתופסים אותו ומזהירים אותו והוא ממשיך, מוציאים אותו להורג בסקילה על זה שהוא מטריד את הנשמות של האנשים שנפטרו. העידוני זה עוד שיטה לתקשר עם המתים. המסית, אחד שמסית את אנשי העיר לעבוד עבודה זרה, מביא איזה פסל ואומר להם, רבותיי, תבואו אחריי, הפסל הזה זה משהו לא יאומן. כל מה שאתם רוצים, תראו איך הכל קורה. אתה רוצה פרנסה, יהיה לך פרנסה. אתה רוצה שהבן שלך יהיה בריא, תבוא, תיתן לו משהו, תעשה לו איזה קורבן. תראה, ככה היה נהוג בזמנם, אנשים עבדו אלילים. אחד שמסית עיר שלמה לעבודה זרה, או אחד שמדיח מישהו אפילו יחיד לעבודה זרה, המקשף, אחד שעושה כישופים ומוליך את האנשים שולל, המחלל שבת, כן, כן, רבותיי, מחלל שבת, זה העבירה הכי חמורה בתורה. והמקלל אביו ואמו, לא מדברים שעכשיו הוא אמר להם איזה כללה כמו בימינו. מדובר שכילל אותם בשם השם, ממש עשה עליהם כללה. ובן סורר ומורה, שהתורה מתארת אותו כמו חזיר בר, כל היום אוכל וזולל ומבזבז את הכסף ולא עושה שום דבר. סך הכל 18 עבירות. למה אמרתי לכם את כל זה? עכשיו אני אומר, איך אומרים? להפיל אתכם מהכיסאות. שימו לב טוב. המילה סקילה בגימטריה מלאה, לוקחים סמך, קוף, יוד, למד, אי. איך כותבים סמך? סמך, מם, חף. איך כותבים קוף? קוף, וו, פי סופית. איך כותבים יוד? יוד, וו, דלת. כן? איך שכותבים את זה במלא. אם לוקחים את הערך המספרי של כל האותיות של המילה סקילה, כפול 18, 18 פעמים סקילה בתורה, מקבלים 7,470. שומעים? זה המספר, 7,470. אם אתה מחבר את כל העבירות האלה בגימטריה, בנומריק ואליו, למשל, הבעל האם, כמה זה? הבעל האם 154. הבעל אשת אביו 828. הבעל כלתו 564. כל אלה, אתה מחבר 154 ועוד 828 ועוד 564, כל הערך המספרי של ה-18 פסוקים בתורה, 7,470. סקילה. של המילה סקילה כפול 18. סקילה כפול 18, 7,470. שומעים כזה דבר? יכול להיות כזה דבר מקרה? מה אתם אומרים? יכול להיות כזה דבר מקרה? יכול להיות או לא יכול להיות? לא יכול להיות בעולם. מילא היה רק בסקילה ככה, נו, אולי באמת קרה איזה מקרה של אחד למיליון. העניין הוא שזה בדיוק בכל שאר העבירות, שימו לב. עכשיו אני עובר לעבירות שיש עליהם עונש שריפה.
אונס שריפה זה לא שלוקחים את הבן אדם, שופכים עליו נש ומעלים אותו באש, לא. זה הרבה יותר גרוע. לוקחים כדור בדולח בגודל של כדור של טניס, הוא כולו ברזל, מכניסים אותו באש עד שכולו נהיה אש. כבר לא רואים ברזל, רואים גוש של אש. לוקחים צוות, פותחים לאדם את הפה ודוחפים את זה לתוך הפה, תוך שנייה זה ממיס לו את הלב, את הכבד, הכל. בתוך רגע הוא מת מבפנים. למי הקדוש ברוך הוא אמר לעשות כזה דבר? בואו נראה. למי? בואו נראה אם אנחנו נמצאים בליגה הזאת. שומעים? קשה להאמין. בת כהן שזנתה תחת בעלה, זה יותר גרוע מאישה רגילה. בת כהן, מהמשפחה של אהרון הכהן. זאת אומרת, אבא של הכהן, נגיד קוראים לה, אני יודע מה, פלונית כהן, ועכשיו היא התחתנה עם איזה איציק אחד, והלכה בגדה בו עם מישהו, עם הספר שלה, וזה מאוד מצוי בישראל כאלה נשים, לצערנו הרב. מאוד מצוי. מי בכלל מבין מה זה בת כהן? אחת כזאת, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לעשות לה. אין על זה חפרה, אין על זה כלום. נגמר. אחר כך, הבעל ביתו. גם זה יש בארץ הרבה. כל יומיים שומעים את זה. אחד ששכב עם הבת שלו. שומעים? ככה מוציאים אותו להורג. אחד שבא על הנכדה שלו. נכדה שלו. בעל בת בנו, נכדה מצד הבת, נכדה מצד הבן. בעל בת אשתו, הבת שלו החורגת, אין הבדל, זה כמו הבת שלו, שומעים? דבר מעניין מאוד. אשתו באה להתחתן איתו ויש לה בת, זה מאוד מצוי בארץ. הבעל בת, בת אשתו, על הנכדה של אשתו. אשתו בת 50, יש לה נכדה, אני יודע מה, בת 14, עשה איתה עבירה. מצד הבת, מצד הבן, כן, תלוי איזה נכדה. הבעל חמותו, אמא של אשתו, הבעל אם חמותו, על אמא של אמא של אשתו, זה כבר פסיכופת לגמרי, הבעל אם חמיו, כן? היום אתם צוחקים כי אתם שוכחים דבר אחד, בזמנם היום מתחתנים בגיל 13-14, זאת אומרת בחור בן 13 הוא כבר נשוי, אשתו בת 12, בת כמה אמא שלה? 25. אמא שלה בת כמה? 37. אז מה אתם צוחקים? חסר היום בחורים כאלה בני 14-13 שהולכים עושים עבירות עם נשים, השם מרחם? מעלה הארץ זימה כתוב. אז מה אתה צוחק? אז עכשיו אמא שלה בת כמה? בת 50, בת 49. היום, איך אומרים אנשים היום? מה, אתה קורא לי סקנה? אני רק התחלתי לפרוח. כן? גלית הנשיות שלך. אז מה אתה רוצה? אשתו זה הנינה שלה, והיא סך הכל בת 49, הולכת לשחק טניס ב-6 בבוקר. זה המציאות. תראו, אז עכשיו, סך הכל, 9, כמה זה אמרנו? 10 מקרים כאלה בתורה, המילה שריפה בגימטריה, כמה זה נותן? 9,650. אם תחברו את הגימטריה של 10 פסוקים האלה, 9,650, שומעים? מה הקטגוריה השלישית? שני עבירות בתורה שעונשם הרג בסייף, בחרב. חרב. סורד חד, קורטים לו את הראש. שומעים? מה זה? שתי עבירות. מה עם העבירות? רוצח, העונש של רוצח פחות מהעונש של מחלל שבת, לא לשכוח. מחלל שבת, העונש שלו הרבה יותר חמור. שימו לב, זה הראשון בחומרתו. זה השלישי בחומרתו. רוצח נפש מישראל במזיד, לא אחד שהרג בלי כוונה, תאונת דרכים, או שנפל מהסולם והרג מישהו, או שזרק משהו בחלון, חשב שאין אף אחד והרג את מישהו, למה זה לא מדובר על זה. דובר שהלך בכוונה... וחיכה לו וערב לו ורצח אותו, כן? ויושב בעיר הנידחת, עיר של עבודה זרה, הולך לשבת שם. אחד כזה, סך הכל אמרנו 2,444. והדבר האחרון,
שומעים? יש שש עבירות שהעונש עליהם הוא חנק. מה זה חנק? תופסים רצועה מסביב לראש של האדם, אחד עומד שם ואחד עומד שם, ואיך שהדיין מורה למשוך, כל אחד מושך לצד שלו. לא צריך להגיד לכם מה קורה אחרי כמה שניות. והאדם הזה, על איזה עבירות מקבלים את המוות הזה? תגידו לי אם אנחנו בקטגוריה הזאת או לא. הבעל אישה נשואה. דווקא זה הכי מסוכן. הבעל אישה נשואה, שומעים? אחד אישה שחיה עם בעלה ובגדה. אשת איש. אשת איש, 771. חובל באביו ובאמו. שומעים? הגונב נפש מישראל. שומעים? תכף נראה. רגע. שומעים? הנה כאן הכל למטה. החובל באביו ואימו, הרביץ לאבא שלו או לאמא שלו והוריד מהם דם. דם, ירד מהם דם. לכן כתוב שמישהו דנטיסט למשל, ואבא שלו רוצה שהוא יתקן לו את השיניים, יש מחלוקת בין החכמים אם מותר. כי הרי איך שהוא מכניס בו את הזריקה, יורד לו דם. היי, הוא רוצה לעזור לו, רוצה לתקן לו את השיניים. זה כל כך חמור שאנשים פוחדים. יש הרבה רופא שיניים שולחים אותו לחבר שלו. אומר לרופא שיניים, שאבא שלך צריך טיפול, שלח אותו אליי, שאבא שלי צריך טיפול, אני שלח אותו אליך. פוחדים. מה, מי רוצה לשחק באש? מאיפה אני יודע? חשבון שמיים. אסור לי להוריד דם מאבא שלי, יש לזה כמה סיבות, אני לא יודע את כל הסיבות. אפילו לתועלת אולי. אולי לתועלת גם, אולי הוא מחלל שבת, רציתי לתת לו איזה זפטה להעיר אותו. מה יש? לטובתו. מי אמר שמותר? אין יותר. אחד שהוא גונב נפש מישראל, חוטף בן אדם. איך חטפו את גלעד שליט עם אח שימם? אם יהודי היה חוטף אותו ושם אותו, קולה אותו בתוך בית, כמו שעושים לכל מיני בחורות בארץ, סוגרים אותם בתוך חדר לשנים ולא נותנים להם לצאת. אחד כזה צריכים להוציא אותו להורג בחנק. זקן ממרא, תשמעו טוב מה זה זקן ממרא. זקן ממרא זה אחד שהיה דיין בסנהדרין. במדרגה של נביא. אחד מ-71 גדולי עולם. הכי גדולים יושבים בסנהדרין. הוא פרש. יצא לגמלאות. נגיד שהוא בן 80, הוא כבר אין לו כוח לבוא כל יום לבית דין. הבית דין פסקו לעשות משהו שמותר. הוא סובר שאסור. הוא אומר להם, לעם אסור לשמוע, הם טועים. וכל הסנהדרין אומרים שמותר, והוא מורד בהם ואומר, מורה ההלכה נגדם, ושלחו לו אזהרה והוא ממשיך. הקדוש ברוך הוא אמר, תוציא אותו להורג. אי, גם שהוא יגיע לשמיים, יכול להיות שהוא צדק, אולי בדין הוא צדק, לא משנה. הקדוש ברוך הוא לא רצה שהעולם יהיה טוב ובואו, יש חוקים. הרוב קובע. לא משנה מי צודק, ככה אני אמרתי, אתם חייבים לשמוע לרוב. שלא יהיה אנדרלמוסיה, מה זה פה? אנרכיה? איש הישר בעיניו יעשה? חייב שיהיה חוק, זה החוק. ככה אני עושה בשמיים, לפי הרוב. בקיצור, זה נקרא זקן ממרא. נביא שקר. אחד שבא אומר, בדקתי אתמול עם הפסל שלי בבית, והוא אמר לי שבעוד שבוע יהיה כך וכך. והמתנבא בשם עבודה זרה, סליחה, מה שאמרתי עכשיו זה מתנבא בשם עבודה זרה, נביא שקר זה אחד שאומר, השם אמר לי, שכבר לא צריכים להניח תפילין. השם אמר לי, הפסח הקרוב, גם מי הפסח הזה כבר לא צריך, אפשר לאכול חמץ. או כל דבר מסוים שהוא אומר וזה סתם, בסוף מתברר שהוא נביא שקר, שהגיע הזמן וזה לא קרה, מה שהוא הבטיח. אחד כזה, מוציאים אותו להורג בחנק. סך הכל, שש עבירות כאלה, 4,200. גימטריה, חנק. חנק, נון, קוף. תחבר את האותיות, כפול שש, שווה 4,200. נו, מה אתם אומרים? כל הפסוקים בתורה שמתארים את העבירות, אתה מחבר את הגימטריה שלהם כפול כמה פעמים זה מופיע בתורה, נותן לך את העונש בגימטריה. יכול להיות מקרה כזה דבר? לא.
אז על הדרך, חוץ מזה שראינו שהתורה היא מהשמיים, גם למדנו את האיסורים הכי חמורים שיש בתורה. כל מה שמנינו עד עכשיו הם האיסורים הכי חמורים בתורה. אז כמה איסורים חמורים יש בתורה בסך הכל? מי יודע? יש לנו 18 של סקילה, 10 של שריפה, כמה זה ביחד? 28. 2 של סייף, 30, ועוד 6. 36 איסורים בתורה, שלא רק שיש עליהם הוצאה להורג, יש עוד משהו. מה הם? ונחרטה הנפש האם מישראל. רבותיי, אני רוצה להסביר לכם שתבינו. מי שעוד לא הבין והוא חושב שהעונש האמיתי זה ההוצאה להורג, הוא חולם. כמה זמן לוקח ההוצאה להורג? 5 שעות, 3 שעות, שעה? כמה זמן? יש בושה גדולה. למה? מלבישים את האדם בכותונת. אתם ראיתם בבתי חולים את הכותונות האלה שפתוח מאחורה? איזה בושה ללכת עם זה בחדר. נותנים לך מין כותונת כזה וכובע כזה על הראש. עכשיו תאר לך שמלבישים אותך בכזו כותונת ומוציאים אותך לעיני כל העם לסקילה. והוקחים אותך, אתה הולך מהבית דין ישר לצוק. וכל העם עומדים שם מוכנים עם אבנים בידיים. אז הבושה הנוראית הזאת על כל צעד וצעד שכולם צועקים לך, תתבייש לך, אתה מחלל שבת, תתבייש לך, מרדת בבורא עולם, כפוי טובה, אנשים צועקים. לא פשוט זה. בסדר! שעה של בושות נוראיות. הנפילה עצמה, כמה זמן לוקח עד שלו? דוחפים אותו מהר והוא נופל. כמה? דקה? נגמר. מה העונש האמיתי? זה? אדם חילל שבת 30-40 שנה, זה העונש? שעה סבל, זהו? לא. העונש הנוראי הוא, רבותיי, שעכשיו שכבר זה קרה, הוא מגיע לשמיים, מה מרים לו? מה, לא ראית מה כתוב בתורה? ונחרטה הנפש האם מישראל. אתה לא רואה? זה העונש. אין לו חלק לעולם הבא. זה לא צחוק. אומר, מה? אחרי מה שעשיתם לי, אתם לא מכניסים אותי? עשיתי מצוות. מה זה? איזה אכזריות, הוא צועק. הקדוש ברוך הוא מראה לו סרט. כל מצווה שעשית בחייך, שילמתי לך. הוא מתחיל לצעוק. נתתי צדקה, קיבלת וילה. עשיתי שלום בין בן לאשתו, קיבלת 2 מכוניות, 20 מכוניות היה לך בתקופה של 40 שנה מאה שנהיית ביזנסמן. מה זה פה, הולך ברגל? אתה יודע כמה מיליארדים אין להם כסף לאוטובוס? מה אתה, זה ברור לך שיהיה לך 20 מרצדס או 30 לקסיס? מה אתה כבר התרגלת לזה? שילמתי לך מסוק פרטי, עוד בית, עוד וילה, עוד חליפה, עוד שעון, עוד טבעת, עוד חופשה. או יושן עד 12, אין לו דאגות. כל זה שכר, מה אתה חושב? כל דבר ודבר זה שכר. לכן מי שהולך לו בעולם הזה, והוא לא שומר מצוות, הוא האומלל הכי גדול שיש. ושבא לאותו אחד איזה אני מתחנן לפרוסת לחם, מה כולם אומרים? תראה את המסכן הזה, איך הוא בא להתחנן. ובפועל, מי באמת המסכן? השיר הזה הוא הרבה יותר מסכן, הוא רק לא מבין עדיין. חכה שהוא יבין, אז הוא יבין. מה, בסוף הוא המצבו יותר טוב ממני? למה מצבו יותר טוב ממני? כי הוא חי באיסורים. איסורים חפרים את האבונות. הוא, איזה איסורים יש לו? אין לו איסורים. לכן, רבותיי, איך אומרים? לא להתלונן. כל מן דעביד רחמנה לטב עביד. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, עושה לטוב. תודה רבה, אנחנו מסיימים להיום. שבוע הבא, בעזרת השם, תשתדלו להגיע קצת יותר. אני עוד היום איחרתי ברבע שעה ועוד חיכיתי לכם 30 דקות. תשתדלו להגיע בזמן, אני רוצה להתחיל לפני 9, חבל, אנחנו נמשכים אחר כך כמעט עד 11. סגור? יש שאלות? כן. האם אי פעם בהיסטוריה, מישהו אנשים בסקילה? שאלה טובה, תודה שהזכרת לי. לא, כמעט ולא הוציאו להורג אנשים. למה? הבית דין היו אנשים כמוני וכמותכם. אנשים הם רחמנים. הדיינים, הרבנים, מה הם, אתם חושבים שהם נהנו לפסוק למוות ולשלוח מישהו למות? אתם יודעים שאנחנו עושים קידוש בשבת, שעושים קידוש, מה אומרים? סברי מרנן, כולם אומרים לחיים. שאלתם את עצמכם מה זה הלחיים הזה? מה זה פה עכשיו, שותים בבר? לחיים? לחיים, לחיים.
מה זה לחיים? בזמנם שכבר באו שני עדים, שימו לב איך זה היה. קודם כל באו שני עדים, אמרו לאדם, אדוני אתה מחלל שבת, אסור לעשות את מה שאתה עושה, אסור לכתוב בשבת. היה אומר, סליחה, לא ידעתי, לא יכולים לעשות לו כלום. אולי הוא צודק, אולי הוא עם הארץ. אם תפסו אותו עוד פעם, עכשיו כבר באים לבית דין, אומרים, תפסנו את פלוני, כותב בשבת, פעם שנייה אחרי שנתנו לו התראה. מביאים אותו למשפט. עכשיו, מה אתם חושבים? ישר הורגים אותו? מה פתאום? מכניסים כל אחד מהעדים לחדר לחוד. הם עוברים חקירה יסודית, עד כדי כך שכמעט תמיד מוצאים איזו סתירה בין העדים. בכוונה. כי אם יש סתירה בעדים, חייבים לשחרר את הנאשם ולהשאיר אותו לקדוש ברוך הוא שיטפל בו. למשל, הגמרא מביאה דוגמה, שואלים אותו, איפה ראית אותו מחלל שבת? אומר לו, מתחת לעץ תאנים, היה יושב וכותב. אז שואלים את העדים, באיזה גודל היו התאנים? את מי זה מעניין עכשיו? אמרתי לך, במקום כך וכך, ברחוב כך וכך יש עץ תאנים, מתחת לעץ תאנים ישב וכתב, מה אתה שואל אותי עכשיו איזה גודל התאנים? בכוונה, אחד אומר גדול, השני אומר בינוני, או, ברוך השם, מצאנו סתירה בעדים, יאללה חביבי, סע לשלום. לא, למה? יודעים שהקדוש ברוך הוא ייתן לו מה שמגיע לו, מה יש לנו לדאוג? העיקר שידיינו לא שפכו את הדם הזה, כן? אבל, פעם ב-70 שנה, בממוצע, היו מוציאים אחד להורג. מה שלא עשו, לא היה סתירה. שואלים זה, אומרים אותו תשובה. כבר לא היה. אחר כך, בתקופת בית שני, שראו שיש יותר מדי יהודים שמתחילים להיות חוטאים ורשעים, כל שעה מגיע מישהו חדש. חלל שבת, בעל אישה נשואה, בגד ככה, עשה ככה, השתחווה לפסל. ראו הרבנים שיש כל כך הרבה בלגן. מה עשו? מצאו טריק. מה הטריק שמצאו? לקחו את הסנדרין מלשכת הגזית בבית המקדש ועברו ליבנה. לקחו את הכל, כמו ישיבה. איך ישיבה יום אחד עוברת מפה לשם? לקחו את כל הספרים, את הכל, את השולחנות, כל מה שהיה, הלכו ליבנה. למה הלכו ליבנה? בזמן חורבן בית המקדש השני, הסנדרין ישבו ביבנה. זה שמרמה שרבן יוחנן בן זכאי ביקש מהרומאים, שלא ייגעו בישיבה הזאת ביבנה, הם לא ידעו מה זה. אמרו יאללה, ישיבה אחת נשאיר, זה היה כל הסנדרין. למה הם עברו ליבנה? כי כתוב בתורה שמוציאים אדם להורג, ככה כתוב, מעת מזבחי תיקחנו למות. בתורה כתוב, אחרי שפסקתם את הדין שלו, מהמזבח שלי, בבית המקדש היה המזבח הגדול, מעת מזבחי תיקחנו למות. מה זאת אומרת מעת מזבחי? מה, הוא היה במזבח? הוא היה בלשכת הגזית. אבל לשכת הגזית היה דבוק למזבח, בבית המקדש. אז הקדוש ברוך הוא אמר, ישר מהדין תורה, איך שפסקתם לו מוות, ישר להוציא אותו להורג. לא להגיד לו, טוב, מחר נעשה את זה. שיבואו, יגידו לך שלום, הדודים מהפולה, כן? לא, משם ישר למוות. לא לחכות דקה. אז מה עשו? אמרו, יש לנו שיטה. נעבור ליבנה, ולא נוכל להוציא אף אחד להורג. למה? כי בתורה כתוב שצריכים לקחת אותו מבית המקדש למוות. כיוון שאנחנו לא יושבים בבית המקדש, אי אפשר להרוג אף אחד. שומעים מה עשו? בשביל לא להרוג אותם. אבל בזמנים שכן הרגו, גם שכבר הרגו, הכל זה עם רחמים. נתנו להם לשתות כוס יין. עכשיו, היין שהיה אז היה מלא חתיכות, שמרים. מלא, האדם היה שותה את זה על המקום, הוא כבר לא יודע מה קורה איתו, מרוב שזה היה חזק. עכשיו, הוא היה מחזיק את היין, היו אומרים סברי מרנן, אז הקרוס של הבית דין היה אומר למוות, אז מיד היו לוקחים אותו והורגים אותו, הוא היה שותה את זה ולוקחים אותו. אבל היום, שהתורה היא חיינו ואורך ימינו, היום שאנחנו אומרים סברי מרנן, זה הכל החיים. למצוות, כי הם חיינו ואורך ימינו. לכן כל מצווה ביהדות זה על כוס יין. חתונה יין, הבדלה יין, קידוש יין, ברית מילה יין. כל דבר יין. למה? כי חטא האדם הראשון היה עם עץ הגפן.
קלקלתם את העולם בעץ הגפן, תתקנו את העולם על ידי התורה והמצוות בעץ הגפן. זה הסוד, זה אחד הסודות, יש לזה כמה סודות. למה יין הוא כמו עם ישראל? עם ישראל אסור לו להתחתן עם הגויים. אז הקדוש ברוך הוא אמר, ישראל משולה לגפן. מה הגפן אי אפשר להרכיב אותו עם אף עץ? ככה יהודי אי אפשר לחתן אותו עם אף גוי. כל פרי שתרבב עם גפן, לא יוצא כלום. תיקח אשכולית ותפוז, יוצא לך מנדרינה. תיקח תות ומילון, יוצא קיווי. תיקח סוס וחמור, יוצא פרד. תיקח גפן עם מה שאתה רוצה, לא יוצא כלום. זה אחד. דבר שני, גפן היא שפלה, אין לה גזע, רך, שפל. ככה עם ישראל. דבר שלישי, הגפן על מה נשען? שמגדלים גפנים, ראיתם מה עושים? לוקחים מקל ותוקעים אותו. ואז הגפן לבד יודע ללכת לכיוון המקל ולטפס עליו. מי גילה לו? למה הוא לא הולך לצד השני? איך תמיד הגפנים יודעים לבוא למקל ולטפס עליו? ראיתם בעצים? תסתכלו בעצים. תלך ביער, תראה איך תמיד העשבים מטפסים על הגזעים עד למעלה. קודם כל, העצים והעשבים יש להם שכל ורגשות. נתתי על זה פעם הרצאה שלמה, על הרגשות שלהם שחותכים אילן, הגמרא אומרת. והיום מדענים רוסים כבר הוכיחו. עשו מחקרים שבזמן שאתה חותך עץ וזה יוצא אנרגיה, העצים זועקים. אנחנו רק לא שומעים את התדרים שלהם. הסיבה שהקדוש ברוך הוא לא רצה שאנחנו נפחד לקרות עץ. לכן אנחנו לא שומעים. אבל העצים מתקשרים ביניהם. כבר אמר לי איזה מדען שהיה בהרצאה שלי פעם, אומר לי, עכשיו אני רואה שהתורה אמת. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, מה שאתה אמרת אני יכול להוכיח מבחינה מדעית. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, תלך בכל ג'ונגל ובכל יער שתלך, אף פעם עץ לא פוגע בעץ. הם מתפשטים, הענפים מתפשטים לצדדיים, אבל הם לא פוגעים אחד בשני. אם אחד הולך ימינה, השני הולך שמאלה. איך הם יודעים? הרי צריך היה שהעץ יגדל, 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 ויכנסו אחד בשני, בום. לא, הם לא פוגעים אחד בשני, הם נכנסים בחלל, אבל לא פוגעים. אבל אם תשים עץ ליד בית, שיש לו הצד שלו מעץ, אבל עץ מת, העץ יעשה חור בבית, הוא יתפשט, יתפשט, יעשה נזק לבית, לכן אומרים תרחיק את העץ מהבית. למה עץ ועץ כן? כי זה עץ מת וזה עץ חי. האמת לא יכול להגיד לו זוז ימינה, זוז שמאלה. הם לא מתקשרים. בסדר? אז עכשיו רואים פה דבר מאוד מעניין. מאוד מעניין. שכל העניין הזה, כל העניין הזה של הגפן, איך הגפן, איך היא גדלה? שתוקעים עץ מת. החי נשען על המת. ככה גם עם ישראל. על מה הגדולה של עם ישראל? על אבותינו. אברהם, יצחק ויעקב. מה אומרים בתפילה? אלוקינו ואלוקי אבותינו. כל הזמן. אלוקינו ואלוקי אבותינו. אנחנו, החיות שלנו זה בזכותם. אם אין לנו אותם, אין לנו כלום. מה יש לנו? יש לנו הבנה, תורה. כל מה שיש לנו זה הרמב״ם ורבי שמעון בר יוחאי וארי ואברהם, יצחק ויעקב. אז הגפן, עם ישראל משול לגפן. כמו שהגפן לא יכולה לגדול בלי המת, היא מטפסת על המת, ככה אנחנו אין לנו חיים בלי אבותינו. מובן? כל דבר יש לו סודות. אין לנו עכשיו זמן לזה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.